אנחנו מסתכלים על ראש ממשלה, שלנכון לרגע זה אנחנו לא רואים אותו מתפקד. למעט העובדה שהוא מחפש איך להינצל מהביקורת הציבורית, אנחנו לא רואים אותו מתפקד באמת. המערכות עובדות בלעדיו. בסופו של דבר, הצבא פישל, אבל הוא התעשת. מי שלא התעשת זה ראש הממשלה והממשלה שתחתיו. <אז> יריב. צריך לומר כמה דברים ש... וגם, שיים... אני רק רוצה להוסיף, יש ניסיון לשים פודרה על העניין הזה, על ידי מכונת ה... רעל המח... המפורסמת. נכון, וזריקת האשמות, אבל בסוף המבוגר האחראי פה זה הצבא. אני, אני לא מתבייש לומר את זה, אני שמח שאייזנקוט וגנץ נמצאים שם, אני רק מקווה שהם נחשפים באמת לכל החומרים שישמרו על, על, על נתניהו מלקבל החלטות שמשרתות אותו ולא את המדינה. וכן יש מהלכים שהצבא עושה ולוקח, שהם מהלכים חכמים וטובים במערכה הזאת.